na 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 dale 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 oh na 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 dale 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 oh Maccabi כל השבוע מחכה מהבית לא יוצא מחשבות רצות עלייך כל החבר'ה בטירוף זה בוער להם בגוף לתת מוקדם לבוא אלייך נה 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 דלה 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 נה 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 דלה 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 מכבי, הנה ידך הכל קטן, בלי משמעות ולא מובן, מה הייתי בלעדייך? אז תשחקו כמו גברים, תהיו פנאטים לצבעים, ותשברו להם רגליים. או, כשאת עולה אל המגרש, כל האצטדיון פתאום נרעד. או, וכל נרגש לעולם לא תצעדי לבד.